היי, אני שני שמרון מחוות קיימה. אני עובדת בחווה למעלה מחצי שנה ומתחם לשתילות של קיץ. היום אנחנו שותלים חציל בלדי שמתחם לקטיף עוד 4 חודשים. את השתיל אנחנו שותלים במרחק של 40 סנטימטר אחד מהשני ובמרחק של 4 אצבעות מהשתיל הטפטפת. אנחנו משקים כל יום במשך שבוע, במשך 20 דקות, ובסוף השבוע הראשון אנחנו מתחילים להשקות יום כן, יום לא, במשך 20 דקות. זהו, נמשיך לשתול. תודה רבה שצפיתם בנו. שיהיה יום טוב ושתילה מהנה. חמת חיבה.